דחיקת רגליהן של נשים מהמרחב הציבורי על ידי חוקים והלכות שקבעו רבנים מסוכנת, לא רק לציבור הדתי אלא גם לחברה הישראלית בכללותה. אבל הדרת נשים שנעשית מרצון על ידי הנשים עצמן הופכת למסוכנת לא פחות. נעלמה בושה במובן הזה של בנות שמחליטות לא להתגייס. לא יכול להיות שאחת מתוך כמעט שתי נשים לא מתגייסות לשירות, ואנחנו מסתכלים על זה כמשהו שחולף ליד. האלופה ברביבאי חשפה היום נתוני השתמטות מדאיגים, בעיקר של נשים, עקב הצהרה דתית. הדבר הופך חמור פי כמה, שהנתונים רק גדלים מדי שנה, וכשיש כאלה שמרשות לעצמה לבחור בדרך הקלה ולעשות שימוש ציני בחוק. המסקנה שהצהרת הדת הפכה לערוץ השתמטות, בעיניי, היא דבר חמור מאוד. וצריך לראות עכשיו בחקיקה איך מונים את זה. 92% מכלל המקצועות היום בצבא פתוחים בפני נשים. ההשתמטות מצהל הופכת להיות באופנה מסתבר, ולא רק על ידי נשים. לפי הנתונים עולה כי אחוז המתגייסים משנות ה-90 נמצא במגמת ירידה, כך שבעשור הקרוב אחוזי הגיוס יגיעו לרמה של כ-64% בלבד. מה כל 4%? אל תעשו בזה, זה משהו... צריך פשוט... חשוב שיודגז על 4% ולא יותר. ככה הצבא הפך צבא הרב ולא צבא הרמטכ"ל. בין היתר לא בגלל הצבא. דברים אלה מובילים לעובדה שגם צה"ל הופך קרקע נוחה לתופעה המסוכנת של הדרת נשים, כשחיילים בצה"ל לא מוכנים להיות נוכחים בזמן שחיילות שרות. התופעה ודאי אינה מקובלת על האלופה ברביבאי, אבל דווקא במקומות אחרים נתפסת לגיטימית. שירת את הרב הראשי, איך הוא מתמודד עם שירת נשים? יש איתו מצב ש... אותו תכנים. אז הוא אמר שהוא סוגר את אוזניו. הוא לא שומע את השיר. אז לא בטוח שהתאמי אוזניים יפתרו את הבעיה ובטח לא יעלימו את האפליה. התופעה לא התחילה בצהל, על זה יוכלו להעיד מאות אלפי נשים שמופלות לרעה מדי יום במקום העבודה, בתחבורה הציבורית ואפילו ברחוב.